בוקר טוב, אורית טנם, מנהלת הוועידה, מידע הכנסים, אבנר פלור, סמנכ"ל בכיר לתנועה במשרד התחבורה, יהודה רודד, מנכ"ל איגוד יבואני הרכב, אלעד צורפתי, סמנכ"ל מובילאיי, אילן אופיר, מנכ"ל אייקר, לוי יצחק, מנכ"ל לוי יצחק, נועם קום, יושב ראש פורום נוהגים הייטק, כל הנוכחות והנוכחים כאן בוועידה החשובה הזאת. שמח להיות כאן גם היום. הרכב הפך לפרה, הרכב במדינת ישראל הפך לפרה החולבת של מדינת ישראל. הקופה הציבורית התמכרה להכנסות מענף הרכב, וככל שהדבר יהיה תלוי בי בעתיד, אני אפעל להוריד באופן דרסטי את המיסוי על ענף הרכב ולעודד שימוש בתחבורה ציבורית ובאמצעים אחרים, ותחבורה תחבורה חכמה, אוטונומית, בעיקר בשעות העומס, כפי שמקובל היום בעולם וכפי שיהיה גם בעולם בעתיד. בינתיים, במסגרת תפקידי, מזה למעלה מ8.5 שנים, אני מקדם את התחרות בענף הרכב, בתחום יבוא הרכב, הטיפול במוסכים, חלקי החילוף. השלמנו את חקיקת החוק, חוק שירותי הרכב, ואנחנו כרגע משלימים את התקנת התקנות ומובילים עם אנשי המשרד את יישום החוק כדי להבטיח את התוצאות שלו. מתי אני יודע שדבר מסוים נתחיל לעבוד? כשהמונופולים שעוסקים בענף מתחילים להסביר כמה זה לא נכון, לא כדאי ובעיקר לא טוב לצרכן. למשל, שקיבלנו את ההחלטה אחרי שיקול דעת, בחינה ועיון, לשלב את ישראל בקדמת המדינות שמשתמשות ומנהיגות את השימוש במערכות התרעה חכמות, מערכות התרעה ברכב, ברכב הכבד, ברכב הקל, הרכב הציבורי, הרכב הפרטי, שיודעות להביא להורדת תאונות, לחיסכון בנפגעים ובחיי אדם. קיבלנו את ההחלטה בהדרגה, תמרצנו, הובלנו, חייבנו. אני בהחלט רואה שכמו שנאמר במקורותינו, אליה וקוץ בה. פחות תאונות ופחות חלקי חילוף, פחות הכנסות ופחות רווחי עתק למי שעוסק בענף הזה. כלומר, דווקא בגלל שבאופן ודאי ומוחלט ומוכח שימוש במערכות האלה מפחית תאונות, מפחית נפגעים, מפחית הצורך בחלקי חילוף, אז באים להסביר לנו כמה זה לא טוב. מי אלה שעוסקים בענף? סוחרים יחצנים, פותחים בקמפיינים שמסבירים כמה לא הוכח שהמערכות האלה יעילות, וגם כמה ההליך שהמשרד מוביל הוא לא שוויוני, הוא לא תחרותי, הוא נועד לסייע לחברה כזו או אחרת. ממש זעקת הקוזק הגוזל. אז שיהיה ברור שהמערכות האלה שמונעות תאונות ומצילות חיים, וההליך שהמשרד הוביל בשיתוף עם משרדי הממשלה האחרים, הוא שוויוני לעילה ולעילה, והוא גם כן יימשך. הדבר הראשון שעשיתי, כשהוחלט אחרי בחינת הדברים להאיץ את התהליך ולהיות בין המדינות המובילות בעולם, בגלל היכולות שיש גם, זימנתי את היועצת המשפטית של משרד התחבורה וביקשתי ממנה לוודא שההליך ינוהל באופן שוויוני לחלוטין, וכך היא עושה. ביקשתי ממנכ"לית המשרד לגבש ולהוביל הליך שיאפשר לכל חברה שתעמוד בקריטריונים הנדרשים להשתתף בתחרות הזאת, וכך אכן נעשה. שמה שמדאיג את העוסקים בענף זה לא שזה לא יעבוד, אלא שזה כן יעבוד. אז שיהיה ברור, אני לא נכנעתי בעבר לקמפיינים שנוהלו נגדי בנושא רפורמת השמיים הפתוחים. פתחתי את השמיים לתחרות, הוזלתי את מחירי הטיסות, היו שביתות, היו הסברים, היו נבואות, תחזיות שחורות שהכל יקרוס,
חברות הישראליות לא קרסו, רק מרוויחות פתאום, מצטיידות ברכש חדש, ואני שמח על זה. השמיים פתוחים, האזרחים טסים למעלה מ-20 מיליון איש השנה. אם לא הייתי מקבל את ההחלטה, זה לא היה. כי כל השנים דיברו על זה, אבל לא עשו את זה. אני יכול גם להזכיר את הרפורמה בנמילים. דיברו על זה עשרות שנים, אבל לא עשו את זה. כיום נבנים שני נמלים חדשים, בחיפה ובאשדוד, מהמשוכללים בעולם. ולא רק שהם נבנים, אלא שגם שתי חברות ענק בינלאומיות כבר זכו בהפעלת הנמלים האלה. חברה הולנדית, שוויצרית, בינלאומית באשדוד, חברה סינית, וזה מדהים, שמפעילה את נמל שנחאי, תפעיל נמל חדש בחיפה, אנחנו משדרגים ומעמיקים ומציידים את הנמלים הקיימים, תהיה כאן תחרות שכל מי שיושב בחדר הזה ייהנה ממנה, כל אזרח במדינת ישראל ייהנה ממנה, והמדינה תהנה, כי ישראל תהפוך בוודאות למרכז בינלאומי של תובלה ימית, שכל האזור וכל מי שפועל באזור ירצה לפעול כאן. לא רק שהיא תהפוך למרכז בינלאומי של תובלה ימית, זה דבר שיוזיל גם את יוקר המחיה וישפר את השירות, אלא תהפוך גם למרכז אזורי של מוצא לים התיכון עם רשת רכבות שנחבר גם. ואני אומר לכם שזה יקרה גם לסעודיה, גם למדינות המפרץ, גם לירדן, ואת הפלסטינים שמעוניינים, ואני מקווה שיהיו מעוניינים, גם לחבר לרשת הזאת, כדי להוסיף חוזק כלכלי לכל האזור הזה. אבל כדי לעשות את זה, הייתי צריך להוריד את היד מהשלטר של אדם, שניים, שלושה, עשרה, שפחות משדאגו לעובדים, דאגו לענייניהם שלהם, ולא רצו לאפשר לפתח תנמלים ולעשות תחרות. אמרתי, הייתה רמת כוסית באחד הנמלים, ואמרתי, שני הדברים שיהיו הכי מבוקשים בנמלים, שהכל ייבנה, זה עובדים טובים, שהחברות החדשות יבואו גם לגייס עובדים טובים גם מהנמלים הקיימים, ובעיקר קרקע לשטחי עורף נמל, כי הפעילות כל כך תתרחב שיחפשו עוד ועוד שטחים. רוצה להגיד לכם, כמו בכל התחזיות, החלק השני כבר מתממש, כי כבר פונים לאתר שטחים יותר רחוקים, החלק הראשון עתיד להתממש גם כן בהמשך. אני גם זוכר את הוויכוח שהיה, האם אני, כשאמרתי שאני פותח את ישראל לפעילות בינלאומית של חברות תשתיות ענקיות בינלאומיות, שיוכלו לבוא ולהתחרות כאן בכל סוגי התשתיות ולהשתלב, אמרו, זה יפגע בחברות הישראליות. אז מה התוצאה היום? שכל מדינת ישראל, וזה אף אחד לא יכול להסתיר כי רואים, כל מדינת ישראל מתרשתת ומתחברת ברשת כבישים, רכבות, מחלפים, רכבות קלות, שדות תעופה, נמלים, החברות הזרות עובדות והחברות הישראליות עובדות כפי שלא עבדו מעולם. מי מרוויח? המדינה ואזרחי המדינה. זאת תחרות שלא אפשרתי לבלום אותה. גם ברכבת ישראל, אתם זוכרים את השביתות, הפסקנו את זה, עשינו רפורמה שמאפשרת לרכבת להתפתח ולתת שירות מתאים, וזה רק באמצע הדרך. וגם אני יכול לקחת כל תחום ותחום, הדבר האחרון שקורה עכשיו, לכאורה הוא לא מרכזי, אבל תראו כמה הוא מרכזי, כל הרפורמה במבחני הנהיגה. אין כאן מישהו שמישהו משפחתו, זה יכול להיות ילד, וזה יכול להיות נכד, וזה יכול להיות קרוב, שצריך לעבור מבחן נהיגה. שנים, ועד היום זה לוקח 5 חודשים. הרפורמה שאני מוביל, היא תאפשר בתוך 3 ימים לגשת למבחן ראשון, ואם לא יעברו, יגשו בתוך מקסימום 2 שבועות למבחן שני, עם טכנולוגיה, עם אמצעים, עם בקרה. מי חצץ בין המציאות שאנחנו מובילים אליה לבין המציאות הלא טובה שאנחנו נמצאים בה? עוד איזה מונופול של 100 ומשהו בוחנים, עם כל הכבוד. אז אנחנו נדאג לבוחנים האלה. עברנו את בתי המשפט, בית דין אזורי, בית דין ארצי, בג"ץ. לא ויתרתי, שביתות, והדבר הזה קורה. ואני יכול להביא עוד הרבה דוגמאות, ואני חוזר לענף הרכב. ואני אומר, זה ענף מכובד. ענף שעוסקים בו
ענף שזקוק לתחרות, העברנו חוק, אנחנו משכללים את החוקים, נעשה תקנות ונדאג לתחרות. נגעתי בתחילת נאומי במה שהמדינה צריכה לעשות, להפחית את המיסוי, להפסיק להשתמש בענף הרכב כפרה חולבת מרכזית לצמיחה ולתקציב המדינה, ואני לא מדבר על שר אוצר אחד, אני מדבר על כל הדברים לדורותיהם. ובייחוד, בייחוד שהכנס הזה הוא בסימן הפיתוחים החכמים והתחבורה החכמה. הפיתוחים החכמים שאנחנו משתמשים בהם כבר עכשיו כדי לשפר, להציל חיים, צמצם תאונות, מערכות התראה ודברים אחרים, והתחבורה החכמה שתחליף את התחבורה כפי שאנחנו מכירים אותה כיום. אז אני לא רוצה לראות שמדינת ישראל כבר קובעת כזו רגולציה שתבלום את כל הענף מהחשש שלא יגבו מספיק מיסים. ובסופו של דבר, כל הגורמים בעולם, ברגע שהבינו, בחברות יצרניות הרכב בראשן, גם חברות הענק האחרות, שהעתיד הוא בלתי נמנע, הם חברו לעתיד הזה. הם לא מתנגדות לו, הרי חברות יצרניות הרכב היו יכולות להגיד, תפקידנו לפעול כדי למנוע את הכנסת הרכב החכם, כי יקנו פחות כלי רכב, כי יוכלו בכלי רכב אחד להשתמש יותר, אבל הם לא, הם מבינות, הן משתלבות בפיתוח, הן משתלבות במיזמים העסקיים העתידיים של הדברים האלה. וכך כל הגורמים שעוסקים בענף בעצם נכנסים לתחרות מי יפתח ראשון, מי ייצר ראשון, מי ישלב ראשון, והפוטנציאל הכלכלי הוא אדיר. בעצם מהפכת הרכב החכם היא תחליף מבחינה כלכלית, חברתית ומבחינה טכנולוגית. היא תחליף את מהפכת התקשורת, כלומר היא תהיה בעקבותיה. אם מהפכת התקשורת השפיעה על כל העולם בצורה דרמטית, מזערה, הנגישה, עשתה את כל הדברים, מהפכת הרכב החכם היא לא רק טכנולוגית, היא תשפיע על כל תחומי החיים בכל העולם. ואני נחוש בדעתי, ואנחנו עושים את זה כבר תקופה, וביחד עם משרד ראש הממשלה, מאחר והבאתי את זה גם לממשלה, הקמנו גם גוף משותף, חתמנו על הסכם עם ממשלת ארצות הברית, אנחנו בדיונים כרגע עם ממשלת יפן, שגם חתמנו הסכם עקרוני, כללי, ואנחנו נמקד אותו גם בתחום הרכב החכם, גם עם מדינות אחרות שהן רוצות להיות המתקדמות ביותר, שרואות את מדינת ישראל כפוטנציאל מתקדם ביותר בתחום הרכב החכם והרכב האוטונומי וכל הפיתוחים, כי אנחנו נחושים להיות בקדמת המדינות שמובילות את המהפכה הזאת ומשתמשות בפירות והתוצאות של המהפכה הזאת. אתם עוסקים בזה. אנחנו צריכים לא רק שלא להפריע לכם, צריכים לעודד אתכם, לפתוח לכם את הדרך. החקיקה, הרגולציה, תפקידה להכין מראש, ואנחנו הקמנו צוות שעוסק בזה. מראש לייצר את התנאים כדי לא להפריע למהפכה הזאת ולעודד אותה. זה מחוקי תעבורה. צריך להתאים אותם. היום נדמה לי שהנהג חייב לאחוז בהגה בשתי ידיו. טוב, זה לא בדיוק יקרה כשלא יהיה נהג. בואו ניקח את הסוגיה המשפטית-פילוסופית. על מי האחריות לתאונה בין הולך רגל לבין רכב? האם זה שיושב ברכב? האם בעל הרכב? האם זה שמפעיל אותו כשירות מוניות או שירות שליחויות או שירות טיולים? כל הדברים האלה, ואלה רק דוגמאות קטנות, מה עושים עם אותם אנשים שלא יעסקו בתחומים האלה? זו שאלה שתלווה את כל העולם המודרני, של הרובוטיקה מול דברים אחרים. איך מראש כבר מכוונים לעיסוקים משלימים, להשכלה מתאימה, את מי שעוסק, את מי שעתיד בעתיד, גם כן לחפש את אותם מקצועות שעושים בהם. המהפכה הזאת היא לא רק טכנולוגית, כמו שאני מדגיש כל הזמן. וישבתי לא מזמן לפגישה עם פרופסור יוג'ין קנדל. הוא עכשיו, יש איזה גוף, עמותה, אני לא עושה פרסומת, כי גוף לא למטרות רווח, שתפקיד שלו זה לטפל, נדמה לי תורם אמריקאי, הוא רוצה לקדם את נושא הרכב החכם. יוג'ין קנדל, לא יודע אם אתם יודעים, נולד ברוסיה בזמנו. והוא בא וישבנו מול הצוות המקצועי ומולו. למה אני מספר את זה שנולד ברוסיה של פעם? הוא לא כך מבוגר. כי הוא הביא תרשים, הוא אמר, הנה, אלה שתי הקופסאות האלה, אלה יהיו המכוניות האוטונומיות, לא יהיה חשיבות לצורת הרכב, כי בלאו הכי לא תהיה בעלות ולא תהיה חשיבות. אמרתי לו, יוג'ין, גם במולדת הישנה שבאת ממנה, למדו
אי אפשר למנוע תחרות. כל אחד רוצה צורת רכב אחרת ושירותים אחרים, גם אם זה לא שלו, אלא רק משתמש בזה. אחד ירצה רכב שמנגן, ואחד ירצה רכב שהוא בצבע כזה, ואחד רכב מפואר, ואחד רכב צנוע, והילד הוא ירצה כך, והמבוגר הוא יהיה כך. כלומר, יש כאן עולם שלם של לקוחות שבועים שיושבים בתוך רכב שמסיע אותם, לפי הזמנה, לפי אפליקציות. הילדים מזמינים, במקום פיצה מזמינים רכב. אולי לנסוע לאכול פיצה, או לטיול של יומיים, או לכל מיני דברים, לוקח את האישה לעבודה ואת הבעל לעבודה, ומחזיר ואת הילדים. כלומר, יש כאן אתגר, מעבר לאתגר הטכנולוגי והאתגר של לייצר, שהוא החשוב ביותר, וכאן ישראל היא מובילה בעולם. והממשלה לא רק לא תפריע, אלא תעודד, תתמרץ, תעשה, כדי לאפשר להוביל, זה עולם שלם שצריך לנתח את ההתפתחויות ולערך להם. העשירים הגדולים הבאים הם אלה שמזהים מראש, מעכשיו, מה השירותים ומה הפוטנציאל הכלכלי של עידן הרכב החכם והאוטונומי. הם מקימים את החברות, את השירותים הנלווים. חניון לרכב אוטונומי, סתם דוגמה. כן, איך הוא צריך להיות, מה אמור להיות בו. ואני יכול לפרוס כאן, אני לא מתכוון להיות יזם, יכול להרגיע כאן את מי שחושש מתחרות, או להרגיע את מי שהיה רוצה לראות אותי עובר למקום אחר, אני מתכונן להמשיך כאן, או בכלל בתחום הציבורי, אבל הרבה מוחות והרבה יזמים, כמו אלה שידעו להתחבר לרעיונות או לזהות מגמות, הם אלה שיפתחו את אותם עסקים. אני אומר, זה שליחויות, זה מוניות, זה דברים, זה עולם שלם, זה מגורים משולבים, הרבה מאוד דברים, כי המהפכה היא ענקית, והמהפכה הזאת היא תתחיל להיראות בכבישים כבר בעוד לא יותר מחמש שנים, אולי בתחום הרכב הפרטי בהתחלה, למרות שיש גם רכבות שהן ללא נוהג וכו', אבל התחבורה הציבורית היא יותר, אני לא רואה, למרות שיש נווט אוטומטי, שלא יהיה בכלל טייס באותו מטור שיצריך להיות שם, או אפילו בכלי תחבורה ציבורית כבדים וגדולים, אבל הרכב הפרטי הוא יוכל לנוע, ולאחר מכן זה ילך ויתרחב, וזה יעבור גם לתחומים אחרים, וזה יהיה מחוץ לעיר, שזה יותר קל, זה יהיה בתוך העיר, וזה יהיה כולל כל המרכיבים. אנחנו נותנים לכם את הכלים הממלכתיים, מלווים אתכם, נהיה קשובים, אני אשמח להיות כתובת לכל פנייה, לכל הצעה, לכל טרוניה, ולכל רצון לפתח ולקדם. כמו שאמרתי, אנחנו נהיה בקשר, סיכמנו עם ממשלת ארצות הברית על הקמת מרכז ידע וניסויים משותף. כמו שאמרתי, גם יפן, גם כל המדינות המובילות רוצות את שיתוף הפעולה, משום שעידן הסוסיתא והקרמל לא כל כך הצליח, והביליס נדמה לי גם היה, הוא לא כל כך הצליח להפוך את ישראל למעצמת רחם. אבל כשהגוף והמוח משנים את הפרופורציה, והפרופורציה של המוח ברכב הופכת להיות המשמעותית ביותר, ישראל בדיוק במקום הזה נכנסת לתמונה. וישראל תהיה לכן חלק מרכזי בתעשיית הרכב בעתיד. נצטרך גם לחלק את זה, לפרוס את זה, שעה צפונה, שעה דרומה, שכל מדינת ישראל תהיה שותפה לצמיחה הזאת ולהתפתחות הזאת. ובינתיים, כמו שאמרתי, תפקידי לוודא, נדמה לי שישב כאן סמנכ"ל מובילייז, לא? אז כבר הדגשתי בהתחלה, שנגיד חברת מובילייז, ואני לא עושה לה פרסום, היא חברה מובילה בעולם, מה לעשות? שילמו עליה נדמה לי 15 מיליארד דולר, כן? לא ממשלות, שילמו גורמים פרטיים. אבל הקפדנו, ואני גאה בזה שיש חברות ישראליות כאלה. ואני רוצה שיהיו הרבה חברות כאלה. ואנחנו לא נפריע לחברות כאלה, אבל אנחנו לא עושים את הדבר הזה כדי לעזור לחברה הזאת. להפך, היועצת המשפטית, המנכ"לית, משרד האוצר, אפילו שמו מגבלות מסוימות, כדי לאפשר למתחרות האחרות גם להיות בתוך התחרות. כי אנחנו לא רוצים מונופול, ואנחנו רוצים שבכל מקום ומקום תהיה תחרות. הניסיון הזה של הימים האחרונים, שהוא כאילו מתוחכם, לספר כמה, קודם הקראתי את זה מסודר, אני אומר את זה עכשיו בצורה חופשית, כן, כמה? זה לא יעבוד. מה זה לא יעבוד? זה הוכח בכל העולם, זה מוריד בעשרות אחוזים את התאונות. אז נכון, יש מערכות מטריות, מערכות בולמות, כל הדברים האלה מתפתחים בהדרגה, זה באמצעות תמריצים שמאפשרים. כל העולם הולך לזה, ואם אני הגעתי למסקנה,
אחרי התייעצות ובדיקה וראייה של הדברים, זה יכול להציל חיים, אז אנחנו ודאי נעשה את הדברים האלה. והחשש הזה, שיהיו פחות תאונות, פחות חלקי חילוף, זה לא עובד אצלנו. השיקול שלנו הוא שיקול ענייני, גם להציל חיים וגם לאפשר לדברים להתפתח. אם היום יבלמו את זה, מחר ינסו לבלום את הרכב החכם. יגידו, קמפיין שלם, אל תסמוך על המחשב. אני יודע להגן על אנשים שעובדים, עם כל הרפורמות שלי מרחיבות וקולטות עובדים, ובגלל הרחבת הפעילות גם לא צריך לפטר אותו, עובדים באף אחד מהתחומים. אנחנו יודעים, אבל קודם כל, האינטרס של מדינת ישראל, האינטרס של אזרחי ישראל, אנחנו צריכים לוודא שאנחנו נהיה בין המובילים בעולם החכם הזה. ואת מה שצריך להתאים מבחינת הסבת העובדים, מבחינת כל הדברים האחרים, זה תפקידי. אני אשמח לעזר בכם, אני אשמח לשמוע אתכם. אני רואה את זה כמשימה הכי מרכזית. נכון, את שאר הדברים רואים, את כל הדברים הקונבנציונליים, יש כאן מהפכה ענקית במדינה, אנחנו רואים את התועלות שלה, אלפי יחידות דיור נבנות בפריפריה ובמרכז, ומי שלא עשה בפריפריה אגב לא עושה במרכז, ומי שלא עשה במרכז לא עשה בפריפריה. והכי מצחיק אותי, מצחיק אפילו עצוב או מוזר, שאומרים לי, למה אתה סולל כבישים חדשים? עוד כבישים, עוד פקקים. אז אני שואל אותם, רק שאלה פשוטה את אלה שאומרים את זה. ואני זוכר כל כביש, אתם יודעים למה? כל מיזם, כי נלחמתי לעשות אותם. לא במקרה לא עשו את זה בעבר. קל מאוד לא לעשות. ואני שואל אותם, על איזה כביש בדיוק, ממה שעשינו או מה שאנחנו מתכננים לעשות, על מה הייתם מוותרים? רק תגידו. אם אתם גרים שם, אתם נוסעים שם, אם אתם לא גרים שם, אבל גרים אחרים, הייתם מוותרים על הכביש מהמוביל גולני לעמיעד, שהוא מחבר את הצפון ונוסעים שם מיליוני ישראלים בשנה, על כביש עוקף קריות, שמאפשר לאנשים להגיע ברבע שעה מהקריות לחיפה בשעות העומס, הייתם מוותרים על הכביש מבית שמש, כביש אדום שמאפשר ב-20 דקות עכשיו להגיע לירושלים, במקום בשעה וחצי, הייתם מוותרים על הכביש לערד שאנחנו חונכים, שהוא כביש אדום שממיר תאונות, על הכביש הישן מאשקלון, על הכביש על 531 שפותח את אזור השרון והוא באמצע העשייה, כביש שמחובר גם לרכבת דברים אחרים. אני אתן כאן עשרות דוגמאות. יש המון דמגוגיה בדברים האלה, ואני עוד לא מצאתי מישהו שהתנדב להראות לי שהוא מוותר על מה שעשינו, או על החיבור מבית שאן לאפולה שאנחנו הולכים לעשות, או מאפולה לגולני, או כביש בר אילן, או כל דבר שיש בו תועלות כלכליות, חברתיות, לאומיות. פשוט דמגוגיה. לא מצאתי מדינה בעולם שהיא לא חושבת שתפקידה לפתח, להפוך את הכבישים לרכבים בטוחים. הכי מגוחך זה הכביש לירושלים, לא הכביש, מה שאומרים עליו. אמרו שהמנהרות לא יעבדו והגשר לא יעבוד, התאהבו בסיבוב המוות ובעליות הקסטל. וכמו יציאת מצרים שלקחו את עם ישראל, באמצע שהיו קשיים אמרו מי ייתן שובנו אל סיר הבשר במצרים, פתאום הכביש הישן לירושלים זה ממש מושא לגעגועים, הכביש המסוכן המיושן. עשינו אותו משער הגיא עד ירושלים, הכביש עובד בצורה בלתי רגילה. מה לעשות? רק בקטע שלפני התהוו פקקים, כי הקטע שלפני התמלא יותר, נתתי הוראה לחברה, וזה הולך להתבצע תוך ימים, פשוט לבטל שוליים בקטע כמו שמקובל בכבישים בחו"ל, בדקו את זה, ולעשות שלושה נתיבים בכל מקום, וזה יהיה מהר מאוד. אז גם את זה יפתרו, אבל מישהו יכול לחלוק על התועלת הבטיחותית, הלאומית, התחבורתית, של מה שעשינו משער הגיא לירושלים? יש כאן פשוט איזשהו ניסיונות להציג דברים בצורה מעוותת. אבל אני רגוע מסיבה אחת. יש שרים שלא עושים, אז בסדר, שלא יבואו בטענות. יש שרים שעושים ואולי לא רואים מה שהם עושים. אני גם הגדרתי מטרות מאוד שאפתניות, גם הצלחתי לעשות אותן בצורה יוצאת דופן, וגם, מה לעשות, הציבור רואה את התוצאות. אולי את התהליכים צריכים להסביר, מה קורה מאחורי הקמת נמילים או דברים כאלה, הציבור טס וחווה את המחירים ואת ההיצע, הציבור רואה את הכבישים, הציבור נוסע ברכבות, הציבור רואה את הדברים, לכן גם הציבור מעריך, תומך, ואני בטוח שעם הגיבוי הזה נוכל להמשיך ולעשות את הדברים ולעבור
לעידן הבא של הרכב החכם. אני רוצה לאחל לכם דיונים פוריים והצלחה במה שאתם עושים. תודה רבה לכם.